אז מה אמרנו? בין הגבות, במצח, קמטי הצחוק. מה אנחנו עושים עם קמטי המריונטה? מה זה קמטי מריונטה? קמטי אכזבה בצדי הפה. קוראים לזה גם קמטי רוני דניאל. אה, לא מה אני, מוכזבת כמו רוני דניאל. אני גם שמחה לפעמים. דוקטור, מאוד מאוד חשוב לי שזה יראה טבעי. אני ראיתי אצל ג'ולי רוברטס שממלאים לה, אבל לא מוגזם, שעדיין יש הבאות. שחקנית? מופיעה בטלוויזיה? לא. אז איזה הבאות בדיוק את צריכה שיראו? לא, נגיד שאני צוחקת, אז שאנשים גם יראו, לא רק ישמעו. ואת חייבת קמטים כדי שידעו שאת שמחה? גם ילדים צוחקים. מה, דוקטור, יש לי כל כך הרבה קמטים? ממוצע לגמרי לגיל 50. אני בת 40. באמת? אתה יודע מה, בוא נעשה גם את הרוני דניאלים.